קהלת, פרק זין. טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. טוב ללכת אל בית אבל מלכת אל בית משתה, באשר הוא סוף כל האדם, והחי ייתן אל ליבו. טוב כעס משחוק, כי ברוע פנים ייטב לב. לב חכמים בבית אבל, ולב כסילים בבית שמחה. טוב לשמוע גערת חכם, מאיש שומע שיר כסילים. כי ככל הסירים תחת הסיר, כן שחוק הכסיל, וגם זה הבל. כי העושק יהולל חכם, ויאבד את לב מתנה. טוב אחרית דבר מראשיתו, טוב ערך רוח מגבה רוח. אל תבהל ברוחך לכעוס, כי חס בחק כסילים ינוח. אל תאמר, מה היה שהימים הראשונים היו טובים מאלה? כי לא מחוכמה שאלת על זה. טובה חוכמה עם נחלה, ויותר לרואה השמש. כי בצל החוכמה, בצל הכסף, ויתרון דעת, החוכמה תחייב עליה. ראה את מעשי האלוהים, כי מי יוכל לתקן את אשר עיוותו? ביום טובה היה וטוב, וביום רעה ראה, גם את זה לעומת זה עשה האלוהים, על דברת שלא ימצא האדם אחריו מאומה. את הכל ראיתי בימי הבלי, יש צדיק עובד בצדקו, ויש רשע מעריך ברעתו. אל תהי צדיק הרבה, ואל תתחכם יותר. למה תשומם? אל תרשע הרבה, ואל תהי שחל. למה תמות בלא איתך? טוב אשר תאחוז בזה, וגם מזה אל תנח את ידיך. כי ירא אלוהים יצא את כולם. החוכמה תעוז לחכם, מעשרה שליטים אשר היו בעיר. כי אדם אין צדיק בארץ, אשר יעשה טוב ולא יחטא. גם לכל הדברים אשר ידברו, אל תיתן ליבך, אשר לא תשמע את עבדך מקלליך. כי גם פעמים רבות ידע ליבך, אשר גם אתה קיללת אחרים. כל זו ניסיתי בחוכמה, אמרתי איך קמה, והיא רחוקה ממני. רחוק מה שהיה, ועמוק עמוק, מי ימצאנו? סבותי אני וליבי, לדעת ולטור, ובקש חוכמה וחשבון, ולדעת רשע כסל והסיכלות הוללות. ומוצא אני מר ממוות את האישה, אשר היא מצודים וחרמים ליבה, אסורים ידיה, טוב לפני האלוהים ימלט ממנה, וחוטא יילחד בה. ראה זה מצאתי, אמרה קהלת, אחת לאחת למצוא חשבון. אשר עוד ביקשה נפשי, ולא מצאתי. אדם, אחד מאלף מצאתי, ואישה, בכל אלה, לא מצאתי. לבד ראה זה מצאתי, אשר עשה האלוהים את האדם ישר, והמה ביקשו חשבונות רבים.